שם הריקוד חתונה. מתחילים לצד ימין ברגל ימין. ימין, שמאל, 3-4, ניטור על ימין, 1-2-3. מהמצב הזה אנחנו עושים סיבוב ימינה בארבעה צעדים, בהתקדמות על קו המעגל, פנים למרכז, מצד לצד, העברת משקל. בואו נעשה את זה ביחד. ו-1, 2, 3, 4, דלג, 1, 2, 3, סיבוב, 2, 3, 4, הנף, הנף, העברת משקל. חלק שני לצד ימין, ממשיכים ברגל ימין. שני צעדים החל בימין, ימין, שמאל, התקה, 1, 2, 3. מהמצב הזה אנחנו קופצים על שמאל, 1, סגור, 1, סגור, 1, סגור, מבצעים שתי צעדות חילוף, סיבוב ימינה, 1 ו-2, העברת משקל. בואו נעשה את זה ביחד. ו-1, 2, התקה, 1, 2, 3, מצד לצד, 3, ותשלם, סיבוב, 1, 2. ממשיכים, חלק הבא למרכז המעגל, דילוג סיכול בשמאל, דילוג סיכול בימין, מותניים, אחורה, 3-4. בפעם השנייה, סיכול וצד שני, שתי צעדות צימוד, סיבוב, 2-3-4. בואו נעשה את זה עוד פעם, רק את החלק הזה, מהדילוג סיכול, ודילוג סיכול. דילוג ידיים על המותניים, 1-2-3, צד שני, דילוג, סיכול, דילוג, סיכול, שתי צעדות צימוד, 2-1-2-3, נפילה. מהמצב הזה למרכז המעגל, החל בימין, ימין, שמאל, 1-2-3, שמאל, ימין, 1-2-3, שתי צעדות בלנס במקום, תוך הרמת ידיים למעלה, 1-2, אחורה, 2-3-4. בואו נעשה את זה עוד פעם ביחד. ו-1-2, 1-2, ידיים, ידיים, 1-2-3-4. מסיימים, 1-2, צד לצד, סיבוב שלם, וכל הריקוד מתחיל מהתחלה. סרט לוצ'יאנו, פישוטים על התקרה, העופות בפרמז'אנו, הפרות והסברה. פה ושם שותים קופיים, מפסידים בנהלים, זהו רגע שכולם שם מחכים מזה שנים. ובתוך הגרם, הגרם זכורה, ברעים מתבוננת, ובלב לא תן, כי לא רוצה לצאת, והתזמורת מנגן. Luciano